שלום וצהריים טובים, ברוכים הבאים ליום המדע. אני מקווה שכולכם בסדר ושאתם בריאים. היום נעשה ביחד סדנה שהיא מתעסקת בנושא שהוא קשור לאדריכלות. אני סטודנטית לאדריכלות שנה חמישית בטכניון, והיום אני אסביר לכם קצת על האדריכלות ואיך זה קשור באמת לפעילות שאנחנו נעשה, וגם כן איך זה קשור לתקופה שאנחנו עוברים, כל הווירוס הזה של הקורונה. אז כמו שאמרתי, אני סטודנטית לאדריכלות. אדריכלות היא בעצם אומנות הבנייה. באדריכלות מתעסקים בתכנון ועיצוב חללים ומבנים שונים. אדריכלות היא בעצם מקשרת בין אומנות לבין הנדסת בניין, ובשילוב הזה אנחנו יכולים להגיע לתכנונים שהם ממש מעריבים. אני בטוחה שאתם מכירים כמה דוגמאות מהעולם, אתם בטח נסעתם, לא בתקופה הזאת של הקורונה, אבל אתם מכירים כמה בניינים שהם ממש סמסמל של אדריכלות, כמו כל הבניינים שנמצאים ברומא. גם כן מגדל אייפל בצרפת וכל המבנים האלה. אז כמו שאמרתי, משלבים אומנות והנדסת בניין. אדריכלות יכולה גם להגיע לתכנון של עיר, שזה קנה מידה שהוא ממש רחב, וגם כן זה יכול להיות איזשהו עיצוב של רהיט שנמצא בבית, איזושהי קורסה או אפילו איזושהי מנורה. אז מפה אנחנו באמת הולכים להתעסק עם איזשהו פריט שאנחנו הולכים לעצב אותו. באדריכלות עכשווית, רבים מהאדריכלים מושפעים מאומנות קיפול הנייר היפנית, שזה בעצם אוריגמי. אוריגמי היא שיטת קיפול נייר שהיא בת מאות שנים, שהתפתחה במקור ביפן. והאדריכלים בתקופה האחרונה לוקחים את הטכניקה הזאת ומשלבים אותה בתוך עולם האדריכלות ובניית הבניינים. הסדנה שלנו היום תתעסק בקיפול נייר. בחרתי לכם בסדנה הזאת על מנת שתכירו יותר את העולם הזה של האוריגמי, וגם שנעשה פעילות שהיא לא מצריכה כל כך הרבה דברים, ואני בטוחה שלכולכם יש נייר וכמה צבעים. אז לסדנה הזאת אנחנו בעצם נצטרך, אני פה הבאתי כמה סוגי נייר, שזה בעצם אומר שאתם יכולים להשתמש באיזה סוג שיש לכם, זה לא חובה איזשהו סוג מסוים. יש לי פה גם סרגל, מספריים, דבק, לא חייב מהסוג הזה, אפשר גם דבק רגיל, וכמה צבעים שאנחנו נצטרך בהם בהמשך. אז אני אתן לכם כמה דקות כזה להתארגן ולהכין את הדברים, ואז נתחיל. אז אני מחכה לכם.